אוקיי. שלום, שומעים אותי? שמי רונאל מור, אני מבצלאל, שעבר מנכ"ל מנטיס, והיום מקיים איזה מיזם שנקרא טרופ ריוויו. ואני חושב שאני רוצה לדבר איתכם עליו היום, הוא קצת על הקשר בין ממשק למותג, עם איזושהי שאיפה שגם יהיה איזשהו קיול מחשבה וערך, ואולי גם איזושהי הזדמנות שאפשר למנף. אז נתחיל עם משהו טיפה, עם איזה טון טיפה אקדמי והגדרה שלי לממשק, והגדרה שאומרת שממשק הוא אמצעי תקשורת. מה זה אומר אמצעי תקשורת? הוא מסביר לנו איך מפעילים דברים, אנחנו יודעים להסתכל על ממשק ומבינים איך מפעילים אותו, איך הוא עובד, כמו הידית הזאת שברור לנו איך מחזיקים אותה ומה עושים איתה, או הפקקים האלה שמאוד ברור מה מסובבים, מה מסירים, מה לוחצים ומאיפה יצא הספרי, וזה מעשה מהלך תקשורתי מוחלט. גם הממשק של זאפ, מעבר לזה שהוא גם מספק לנו השוואת מחירים, הוא גם מספק לנו הסברה. אנחנו לומדים מתוכו, למשל מכונות כביסה, מה הסלד הנפוץ, מה הקיבולת המקובלת או הנפוצה או פופולרית וכן הלאה. אז מיותר לציין, ממשקים עוטפים אותנו, אנחנו עושים כל כך הרבה דברים ביום יום שתמיד תלויים איזשהו ממשק, וזה הולך וגובר משום שאנחנו מסתובבים עם מחשבים בכיס שלנו. ואנחנו יודעים להסתכל ולקרוא ממשקים, ויודעים להסתכל על מתי יש... שנייה, מתי יש לייזר, יש לי לייזר, על מתי יש סוויצ'ים ומתי יש סליידרים ואיך אנחנו מפעילים דברים מסביבנו. כולל גם לגבי הדברים שאנחנו מזיזים ומושכים וגוררים על הטלפון. ואנחנו גם מכירים את הממשקים שמייצרים איתנו תקשורת מאוד בעייתית, שכאילו לוקחים את כל מה שיש להם להגיד וזורקים עלינו, או את הממשק הזה שעדיין נמצא בבית של רובנו, שקצת תמוע איך אנחנו מצליחים להסתדר איתו. וזה גם הוליד את הדבר הזה שנקרא Grandma Proof Remote, שמעבר זה שזה מצחיק לראות את הנכד עוטף את השלט לסבתא, אני חושב שגם אנחנו משתמשים רק במה שחשוף פה, או לפחות אחוזים ניכרים מהזמן. זה שקל על כל... אני רוצה עוד 20 שניות. מגיע לי. דברו איתי אחרי זה, אני אחלק לכם את זה. אז כשאנחנו מדברים על ממשקים, האינסטינקט המיידי שלנו לחשוב על יעילות, נוחות שימוש, ארגונומיה, יוזביליטי, אבל אני חושב שצריך גם להסתכל על משהו שאולי הוא טריוויאלי, אבל אני רוצה לחדד אותו קצת היום, וזה שההצלחה או כישלון של ממשק יש השפעה ישירה על החוויה של המשתמש, והנה הדגשתי את המילה חוויה. והאמירה הזאת היא מאוד בולטת באייפון, אנחנו יודעים ומסתכלים על הרבה מאוד מוצרים של אפל כאיזה שהן אקסיומות לממשקים, חוויה ומיתוג מחוברים היטב. והדרך שהייתי רוצה להציג דווקא את ה... להדגים את העוצמה של איזשהו ממשק ומותג שמחוברים ומייצרים איזושהי התנהגות רגשית קיצונית, זה הסרטון הזה בתור לאפל סטור בגינזה טוקיו, בהשקה של אחד מהאייפונים, לא הראשון דרך אגב. אני מראה את זה בהרבה הרצאות, ומישהו פעם זרק שזה זה עם המצלמה, זה ישראלי שמצא דרך לעקוף את התור. זה מעורר מחשבה, אז דרך אגב זה גם לא התור הכי ארוך שנרשם, אני אדלג עליו. אז ב-2-3 דקות הגדרנו את המושג ממשק ומיקמנו את עצמנו עליו, ובואו נדבר טיפה על המושג השני או לחלק השני, שזה המותג. אז למותג יש הרבה הגדרות, כמה מהם אני אשתף אתכם בהן, מותג הוא סיפור, הבטחה, ערך, רעיון, שגורם למשתמשים לנקוט עמדה או לשנות תפיסה. הנה עוד הגדרה יפה, מותג זה הדבר הזה שגורם לנו לשלם יותר על מוצר דומה. נעלי אביבס יותר זולות מנעלי אדידס. מותג הוא עניין רגשי שמתרחש אצלנו בראש, שזו הגדרה שאני הכי מחובר אליה, והוא שזור במושג חוויה. עוד ציטוט של לו לוי, Brand is the sum of the customer's experience with the product service company, והוא מדבר פה גם על הממשק או האינטראקציה בכל מפגש עם המוצר או שירות או חברה. אז מותג זה לא לוגו וזה לא פלטה וזה לא פונט, כל אלה הם למעשה ממשקים, ממשקים שדרכם מותגים, מתקשרים ומעבירים את המסרים ואת החוויות שהם רוצים ליצור. אז הממשקים השונים שלנו עם מותגים משפיעים על איך אנחנו מרגישים כלפיהם. זה יכול להיות הפרסום, האריזה, אפליקציה, סאונד, ריח, ועוד הרבה דברים כאלה. אז בואו נראה דוגמאות ונראה איפה באמת הדברים האלה מתקיימים. ארלי דיווידסון, מותג שהשיג הישג שאני חושב שמעט מותגים הצליחו להשיג. הראשון בהם זה היכולת לגרום למשתמשים לקעקע את ה...
הלוגו שלהם, או את הממשקים שלהם על הגוף שלהם. נדמה לי שרק קופת חולים כללית הצליחה לעשות את זה בארץ. אבל הדבר הנוסף שקורה פה בארלי דייווידסון זה איזושהי נאמנות שפעם בשנה אנשים עולים לרגל או לגלגל ונוסעים בשיירה בווירג'יניה כחלק מההשתתפות ברעיון הזה. אבל לארלי דייווידסון יש ממשק, והממשק בנוי מכמה מרכיבים. אחד זה המבנה של האופנוע שנשענים בו אחורה עם הרגליים פרוסות לצדדים. שתיים זה המבנה של המנוע שנמצא בצורת V. וגם הכידון המוגבה והמופרד הזה, שדרך אגב זה כיסטום שמשתמשים עושים לאופנוע, הוא כבר מזוהה כל כך עם הרלי דייווידסון, שגם כשסוזוקי מייצרים אופנוע דומה, אנשים מסתכלים ואומרים מה, זה הרלי דייווידסון של סוזוקי. דוגמה לממשק נוסף, סיפור חצי משעשע, חצי עצוב, לארנס אמסטרונג, רוכב האופניים האגדי, שניצח את מחלת הסרטן והצליח לזכות בטור דה פרנס. נייקי מנפו את הערך ואת המסר שלו ויצרו ממשק שהוא גם הצמיד הזה, שאנשים ענדו כחלק מביטוי להזדהות עם התמדה, עם ניצחון, עם עקשנות. ונוצר עולם שלהם של ממשקים, בעיקר חזותיים, שמנסים לתקשר את הערך הזה, עם חוקים וסיסטמה מאוד מאוד ברורה שעליה נדבר עוד מעט, עד שלארנס אמסטרונג התגלה כנוכל והדבר הזה קרס. והנה עוד ממשק. ממשק מאוד מזוהה, שמעבר לזה שיש לו את הצורה המובהקת, יש לו גם משהו במשקל שלו שמאוד מזוהה עם קוקה קולה, וגם זה איזשהו רגע שבו יש תקשורת ומשהו שאני מפעיל ומחזיק. מותגים עושים מאמצים מאוד גדולים כדי שהשפה או התקשורת הזאת דרך הממשקים שלהם תהיה תמיד ברורה ותמיד אחידה. ודבר שאני חושב שרובנו מכירים זה ברנדבוק. כמה מכם יש ברנדבוק בחברה? אוקיי, ראיתי ידיים כאלה ככה, אבל לא להתבייש. אז אנחנו מכירים ספרים מאוד מאוד מפורטים ומאוד קפדניים שמתארים כל חוק וכל רגע בממשק עם מותג. וולבו למשל, יש לי לייזר, וולבו למשל מדבר גם על הרווח בין שורות או רווח בין אותיות ומרחק מהשוליים כחלק מאוד משמעותי מהתקשורת. סיסקו עושים עבודה מדהימה עם ההגדרה של הפלטות צבעים שלהם. אדובי מסמנים גם את איך משתמשים בלוגו על מרצ'נדייס, אבל גם איזה תמונות כדאי או אסור או מותר לצלם. וכן הלאה וכן הלאה. והעקרונות שמנחים את התהליכים האלה זה בדרך כלל לשמור על אחידות ועקביות, בולטות, זיהוי, סחירות, וליצור איזה משהו בעל משמעות. משמעותיות קצת זה. ומה שמעניין שרוב העקרונות האלה גם קורים במותגים או בממשקים דיגיטליים של מוצרים. ואם נסתכל שנייה על כמה דוגמאות, אז חלק מאקסמפלר מתוך הברנדבוק של גוגל מתייחס גם לרדיוסים של אייקונים, לפלטות צבעים מאוד מדויקות ולשפת איור. הומינגבירד שמתייחס לאייקונים בצורה וליורים בצורה נורא מפורטת, או החלק הזה שמתייחס אפילו לאיך נראה מאוס אובר, ולמעשה יש פה איזה סט של חוקים מאוד מאוד מפורט, שהמטרה שלו היא להבטיח שהתקשורת הזאת תהיה אחידה, ואנחנו מכירים אותו יותר בעולם האופלייני, וכשהוא מגיע לעולם הדיגיטלי הוא עדיין לא נמצא שם מספיק, והוא עדיין בעיניי חסר. לכמה מכם יש סוג של סטייל שיט כזה, או גיידליינס כאלה לממשקים הדיגיטליים שלכם? אחד? טוב, אני רוצה לדבר עם ההורים של כולכם. משהו מתבקש ומשהו נדרש, ובמיוחד בעולם הדיגיטלי, זה גם דבר שיחסית הגיוני לתפעל ולשמר, והוא יכול להגדיר כל תופעה וכל רכיב, ולהבטיח באמת את אותה יחידות שהזכרנו. נקודה למחשבה. לפעמים הממשקים הדיגיטליים הם מפגשים הרבה יותר ממושכים והרבה יותר משפיעים על החוויה של המשתמש. הוזכר קודם לדעתי בהרצאה של אדיר אולי, הוזכר קודם הסופרבול, שכמה משלמים של ממשק של 30 שניות כדי לתקשר מסר, ותחשבו על אפליקציות ומקומות שמשתמשים נמצאים בהם הרבה מאוד זמן, הבנקים למשל, הדשבורדים שהוזכרו פה היום לא מעט, משך הזמן שנמצאים שם הוא כל כך ממושך וההזדמנות הזאת לתקשר חוויה מן הסתם משמעותי יותר. אז כמה דוגמאות ראויות למקרים שבהם ממשקים דיגיטליים יצרו באמת עקרונות שאנחנו רגילים לראות דווקא בעולם האופלייני. פאת' למשל, אפליקציה שנכשלה אבל התחילה מאוד יפה, יצרה את הכפתור הזה שפותח ופורץ את האייקונים והפכה את זה לכפתור של פאת', זה ממש נהיה מזוהה איתם, ובכל הממשקים שלהם באמת הדבר הזה בא לידי ביטוי. תכף נראה שזה גם, הנה גם זה קופץ. וזה אפילו קיבל הרבה מאוד חיקויים, זאת אומרת, הרבה מאוד חברות השתמשו בכפתור של פאת' כאמצעי ממשק, ואפילו קצת יצרו לעצמם נזק שם.
הזכרנו את זה במעט, אולי רק דוגמה כזאת חביבה. גם סאונד הוא זה, הצלחתם לשמוע? כולנו מכירים את הסאונד הזה, זה רגע מיתוגי. יש אותו גם באפל, בסטארט-אפ סאונד, שדרך אגב יש עליו הרבה מאוד הסברים על איך הוא נוצר, הוא, זה סי מייג'ור, אקורד סי מייג'ור, שנעשה עם הידיים פרוסות לצדדים הכי רחוק שמי שיצר אותו השיג, וזה חלק מהרעיון והמסר שם. והג'וק של האייפוד שאנחנו מאוד מכירים, והנה עוד דוגמה יפה, אפליקציית שעון מעורר, שנקראת Rise, וכשמה כן היא, פעולת ה-Rise קורית בשעון, ולפי זה אני מכוון את השעה שאני רוצה להתעורר, ומותח אותו לצד, ולמעשה הוא פעל. אז זה רגע שבאמת ממשק ומותג התחברו בעיניי מצוין. אפליקציית הרשות שדות התעופה של פורטוגל, לקחה את הרעיון של טרמינל ושל מסע, ויצרה באמת את הממשק הזה שכל הזמן מייצר את תחושת מרחב הזאת. מולסקין, שמותג נוטבוקס אייקוני, יצר ממשק של קלנדר מקסים דרך אגב, ממליץ לכם להשתעשע בו, אבל הוא חיבר בצורה נהדרת את המותג, את הממשק, את הסמל, ויצר עולם שבאמת מרגיש מאוד מאוד שלם ומאוד מרגש בעיניי. דוגמה נוספת שאני לא משוכנע שזה מדויק, אבל האמירה היא שצוות של זון שהיה מופתע לאחר הסגירה של זון, יצר את המהלך הזה של הטיילים של Windows 8, וזה היווה איזשהו בסיס להשראה למיתוג של Windows, וזה מקרה די נדיר שממשק מחלחל כלפי מעלה ומייצר איזושהי השפעה כל כך גורפת על מותג. ועוד דוגמאות של דברים שבאמת עושים את ההיברידיות הזאת בין העולמות הדיגיטליים והאופליינים במערכת חוקים מאוד מודקת ושלמה. דוגמת פליפבורד, אגרגטור של ניוז, שמתנהג קצת כמו דפדפת בעיקר בטאבלט, הצליח לייצר גם איזשהו קשר שהוא השליך אותו על הלוגו. מהסדרה הזאת היא דוגמה אחרונה, ה-Slide to Unlock, הממשק הזה הפך להיות לנכס, שאפל תבעו את סמסונג על מיליארד דולר וזכו על השימוש בסלייד טו אנלוק הזה כנכס מיתוגי. האגדה האורבנית אומרת שסמסונג שלחו מסעיות עם מטבעות של פני כדי לשלם את החוב הזה שלהם, לא יודע אם זה נכון. והנה עוד דוגמה, אינסטגרם, אנחנו חושבים שזה הלוגו של אינסטגרם, הלוגו של אינסטגרם הוא זה, זה האייקון, זה האייקון של הממשק, והדבר הזה הפך להיות לאיזשהו מרכיב מיתוגי כל כך חזק שלצערי, לפי הסימנים שמרימים לי, אנחנו לא נצליח לדבר עליו. אז שורות תחתונות קצת וקצת לסכם את מה שאני מקווה שהצלחתי להעביר. אז ממשק המשתמש הוא אחד מהזרועות של המותג שמתקשר אותו, ולפעמים הוא המשמעותי והמשפיע ביותר. וזו הזדמנות בעיניי ששווה למנף או להתייחס אליה. שמירה על מותג הוא אתגר גדול ויש כלים ומתודות לזה, יש פלטפורמות שמייצרות את הסביבה שמאפשרת לנו לשמור על הרכיבים, בעיקר גם להפיץ אותם שכל מי שבארגון צורך משהו מהאלמנטים הדיגיטליים שלנו יודע לקחת את זה ממקום אחד, ויש לזה ערך כלכלי גדול להצליח להגיע להידוק הזה ולקשר. אז בגלל שיש לי עוד 20 שניות, אני רוצה קצת להשתעשע איתכם על משהו שאני לא אספר עליו, וזה על נושא של סמל בתוך העולם הזה של ממשקים, ועל בריטיש פטרוליום ששינו את הסמל שלהם למשהו חיובי פורח אחרי שהם פלטו נפט במפרץ מקסיקו נדמה לי, והקהילה שהגיבה לזה, אבל העוצמה של ממשק של לוגו שזכיר לנו, כולם מזהים את הלוגו הזה? פליקר, נכון? זה כמובן גם מזוהה. ומשהו במקומות האלה של הזיהוי וביכולת של מותגים וממשקים to own a piece of our mind מייצר לנו כזו תודעה שכשאנחנו מסתכלים על כל מיני משחקים כאלה כמו שוקולד טבסקו או כלי M&M או מטריית קרוקס, הם משעשעים אותנו, חצוצרת פמפרס, צעצוע גוגל, הם משעשעים אותנו כי למותג המסוים הזה יש כזה ערך בתודעה שלנו, שההיפוך הזה הוא ממש בדיחה בעינינו ואפילו קונטרסט משעשע, ונסיים עם קינדר סרפרייז כאיזשהו מהלך שבעיניי גם מבטא באמת את איך הפרספשן הזה נמצא לנו, וזו הזדמנות למנף ולהביא את זה לידי ביטוי דרך הממשקים. תודה.